קבוצת רבנים שחרדה מאוד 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 לעתיד מדינת ישראל, כמו הרבה מאוד אנשים היום. יצאנו עכשיו מפגישה עם יושב ראש האופוזיציה יאיר לפיד, ופשוט דיברנו מדם ליבנו, והתחננו בפניו שילך לנשיא ויקבל את מתווה הפשרה של הנשיא. רבנים ורבניות, לא רק רבנים, כל אחד מהמקום שלו, ואנחנו קוראים ואנחנו נמשיך להיפגש עם פוליטיקאים מימין ומשמאל. הקבוצת רבנים הזאת היא קבוצת רבנים יותר מכונה ליברליים, אבל כולנו חרדים לקרע שקורה בעם ישראל. כולנו בתחושה שלא היה מצב כזה בעם ישראל אף פעם. ואסור פה להיות צודק, אנחנו כולנו חייבים להיות חכמים. כולנו מאמינים שלא יכולה להיות מדינה יהודית שהיא לא דמוקרטית, ודמוקרטית שהיא לא יהודית. אין דבר כזה. זה לא ילך ביחד. ואנחנו כולנו מבינים את הכאב של כולם, גם מצד ימין וגם מצד שמאל, גם את החילונים וגם את הדתיים. כל אחד מרגיש שעולמו היום הציבור שמאמין, שמתנגד לרפורמה המשפטית, מרגיש שהקרקע נשמטת תחת רגלו, בשבילו יש פגיעה אנושה בדמוקרטיה, משהו קיומי בעולם שלו, בזהות שלו נפגע. וכולנו יודעים שחייבים שתהיה מדינה יהודית, ויש פה באמת איזשהו מערך איזונים. אז פחות או יותר כל הרבנים מאמינים שצריכה להיות איזשהו מערכת איזונים בריאה ונכונה עם שינויים כאלה ואחרים. אבל אנחנו מתחננים בפני מנהיגי מדינת ישראל היום. אנחנו פנינו ליאיר לפיד, נמשיך ללכת. כל אחד שיעשה צעד אחורה. הדרישה מיאיר לפיד שילך למרות החקיקה, שילך בכל מקרה לנשיא. אנחנו פונים לסמוטריץ' ולאלה שמובילים, ולרוטמן וליריב לוין. יכול להיות שהם צודקים, אבל עוד פעם, צריך להיות פה חכם, שיעצרו את החקיקה. צריכים בסוף, לא יהיה לנו פה בית שנריב עליו. והבית שלנו הוא בכמה צעדים לפני חורבן. זה לא, זה משהו מאוד מאוד כואב. אנחנו חייבים לעצור את זה, חייבים לעצור לנכדים שלנו, חייבים את זה לדורות ההמשך. צריכים להבין, יש פה משהו מאוד עמוק שקורה, ואנחנו מאוד מאוד חרדים למה שיהיה פה. אבל לפיד מציר, אם לא תהיה עצירה של החקיקה ל-60 יום, אני... אז בשביל זה באנו לנסות לשכנע אותו, ואנחנו נעבור מדלת לדלת עד שנצליח לשכנע את כולם ללכת לדבר, ריבונו של עולם. ואתה רואה את הציבור שלו ואת כל המפגינים נותן? אני חושב שיאיר לפיד הוא מנהיג אופוזיציה, הוא מנהיג אמיתי, וגם אם הציבור שלו יכעס אליו בהתחלה ולא יבין את מה שהוא עושה לטווח ארוך, הוא קונה את עולמו. לא יהיה קידוש השם יותר גדול מזה אם הוא ילך לנשיא. גם לשיטתו, אני חושב, שווה ללכת. ואני אומר לכולם, גם לצד ימין, שווה לעצור את החקיקה בשביל להיות חכם ולא להיות צודק, בשביל שעם ישראל יהיה מאוחד. אם לא יהיה לנו עם מאוחד, לא נהיה פה פשוט. הבית זה לא רק בית, זה ביתיות, זה בית, זה משפחה. עם ישראל הוא משפחה, והמשפחה פה נקרעת, חייבים לעצור את זה.